קובי פרחי על מוחמד אל שבאב קובי פרחי האם אתה מועזין קובי פרחי אל שבאב. מדי שנה מטל מטל יוצאים לפסטיבל בחול, גם אתם, אנחנו מקווים, נוהגים במנהג הזה, וכל שנה אנחנו חושבים איזה פסטיבל כדאי ללכת השנה. השנה הזאת אנחנו בחרנו פסטיבל הלפסט 2014 בצרפת. זה הולך לקרות ממש בקרוב, במהלך יוני, תסתכלו בתאריכים 20 ומה, משהו וזה. ואנחנו עכשיו הולכים להביא לכם תוכנית מיוחדת שמתעסקת במה חרה בפסטיבל כמו הלפסט שיש בו את ה... ליינאפ הכי טוב בעולם. ליינאפ הכי טוב בעולם, לבחור. הבעיה היא לבחור. פאקינג בחירה. וישראלים רוצים לנסות להספיק הכל ולראות כמה שיותר. כמה שיותר ולצאת. והכל קורה באותו זמן. באוהל ובעוד אוהל במקביל. והכל קורה וצריכים לבחור איזה להקה לראות ולראות. בכמה במות במקביל הולכים דברים מטורפים על הבמות. ואנחנו אחר הולכים לדבר על הקלאשז הגדולים ביותר. ההתנגשויות וההתנגשות הראשונה היא נוקטורנוס AD. נוקטורנוס AD שאנחנו התחלנו לשמוע פה ברקע. זה קורה ביום הראשון, ב-20 לחודש. בהלפסט, זה קורה בשעה 6:45 בערב. נוקטורנוס AD עולים, במקביל עולה רוב זומבי בבמה המרכזית ב-6:45, ואנחנו נאזין קצת לנוקטורנוס AD, יש להקה שיכול להיות שאתם בכלל לא מכירים, ותנסו עכשיו להבין למה זה באמת בעיה. Thank you.
מטאל, מטאל, הלפסט 2014. לייק אוף פייר. לייק אוף פייר. אנחנו עוד שנייה נגיע באמת להתנגשות הזאת שדיברנו, שהרגע שמענו את נקטורנוס AD, שמתנגש עם רוב זומבי, אבל לפני זה, בואו נזכיר לכם במה אנחנו עוסקים כאן. אז בעצם, על מה מדובר? מדובר על פסטיבל המטאל, עם הליינאפ כנראה הכי מרשים השנה. הלפסט. אמנם זה בצרפת, אמנם זה סרוך, אמנם זה בקליזון, שזה חור תחת, אמנם כל מיני דברים. אני הייתי כבר בעבר באלפסט, מאוד מתועס כזה, הכל מהיר, צריך להספיק, הכל כזה, אין צ'יל אאוט, כמו נגיד בפסטיבלים כמו מטל קמפ, שזה כזה באיזי, לוקחים את הזמן, חשפניות, ביטבר, לא, הכל כמו גרספופ והפסטיבלים האלו, המון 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 לחץ, להספיק לראות הרבה הופעות, אבל מצד שני, השמות והלהקות, הם פשוט פנומנליים, 153 להקות השנה, כל יום 50 ומשהו להקות, טירוף חושים. מה שכן, אנחנו חייבים להתוודות כאן במטל מטל, שאנחנו כבר הקלטנו תוכנית על האלפסט, שהייתה אמורה להיות משודרת בשבוע הקודם, אבל ברגע האחרון האלפסט שינו את כל הליינאפ, וכל הדיבור שדיברנו על התנגשויות בעצם נהפך ללא רלוונטי, ואנחנו מקליטים לכם תוכנית חדשה. ומראש אנחנו אומרים לכם שאם הם משנים עוד פעם את הליינאפ, אז דיינו אתם וזדיינו הם! אז דיינו, אנחנו מדברים על ליינאפ שכרגע קיים. שעכשיו, שאנחנו מקליטים. בקיצור, אז אנחנו מדברים, היום הראשון, ה-20 לחודש, יש בו המון המון להקות מעניינות. הרוב אצלנו, לנו לא מתנגש שום דבר באמת, עד 6 בערב, הכל כאילו מאוד ברור לנו, אנחנו הולכים ל-Fueled by Fire, הולכים ל-Toxic Holocaust, והלאה והלאה. היה סיפור עם Death Angel, להקת Death Angel, שהם בעצם ביטלו את כל הטור שלהם בכלל באירופה השנה, ובעצם הם משאירים רק את ההופעה בהלפסט. אחי, זה בגלל שהם מקסיקנים ולא נותנו להם אשרות עבודה. הם מקסיקנים פיליפינים. זה לגבי Death Angel, זה ב-5:50 ביום ראשון, וב-6:45 כאמור. רוב זומבי versus נוקטורנוס AD. נוקטורנוס AD עולים על הבמה, ובמקביל רוב זומבי במיין סטייג'. אנחנו נשמע לכם נוקטורנוס AD בעיקר כי זה להקה פחות מוכרה ופחות, היא קצת underrated, גם היא קצת נעלמה כי בעצם הם לא היו קיימים איזו תקופה. הם נקראו בהתחלה נוקטורנוס, הוציאו את האלבום המעולה, The Key, שמתוכו שמענו את Lake of Fire, ולאחר מכן שינו את השם שלהם ל-After Death, שינויים בהרכב, ואז הם שינו לנוקטורנוס AD AD בשביל After Death. בקיצור, כיום הם מנגנים בעיקר את האלבום ההוא משנת 90, את The Key, אלבום מעולה. מה אנחנו באמת היינו עושים במקרה הזה? אנחנו לא היינו הולכים דווקא לנוקטורנוס AD, אנחנו היינו הולכים לרוב זומבי, ומספר סיבות. אחד, רוב זומבי, להקה מעולה, כאילו כבר כמה שנים שמוצאים דברים קצת זבל, אבל להקה ממש ממש אנחנו אוהבים וגדלנו עליה, וזה להקה שלא מגיעה בכלל לאירופה, כמעט אף פעם, ואחר הם מגיעים לאירופה, והם במיין סטייג', זאת אומרת מיין סטייג' מול הנוקטורנוס AD שנמצאים באיזה אוהל, זה גם שיקול שצריכים לקחת בחשבון. כאן בתוכנית אנחנו נביא לכם היום כל מיני שיקולים, מה להקה בעצם עושה היום, מה היא הוציאה, עם איזה שירים מופיעה היום. זה השיקול, אני חושב שהוא צריך להיות הכי עיקרי, כי כשאתה הולך להבין ממה אני אהנה יותר, שזה מאוד השיקול העיקרי, אתה צריך להסתכל בפלייליסט. ואם הפלייליסט של רוב זומבי מורכב, למשל, מעל 3 אלבומים האחרונים שלו, אין טעם כל כך גדול ללכת, כי גם יהיה את השואה הכי אדיר בעולם על המיין סטייג' עם השירים האלה, זה קצת בזבוז זמן, אבל במקרה הזה רוב זומבי יודע מה החומר הטוב שלו, והוא דואג ש-80% מההופעה שלו יהיה שירים מהעבר. אז קודם כל, כיום באמת רוב זומבי מנגן כמעט רק לעתים, גם מתקופת וייט זומבי, גם מתקופת רוב זומבי, וממש מעט שירים מהחדשים שלו. האלבום האחרון דווקא הוא אלבום נחמד פלוס, בניגוד ל2-3 לפניו שהיו ממש ממש מזוויעים, אבל בלי שום קשר, רוב זומבי ידוע בהופעות מאוד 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 מרשימות על הבמה. הוא גם נמצא במיין סטייג', זאת אומרת, נתנו לו את הבמה להופעה רצינית, ולא סתם איזה משהו מצ'וקמק באוהל. ואף זכה. ואף זכה השנה בעצם בטקס פרסי הגולדן גוד של מגזין ריבולבר, טקס פרסי מטל, הוא זכה מקום ראשון בעצם ב-The Best Live Act. אז אם הוא ההופעת לייב הכי טובה, אנחנו נלך לרוב זומבי, בכל מקרה שווה לקחת בחשבון גם להקה כמו נוקטורנוס AD. אנחנו ממשיכים הלאה, יש לנו מיד אחר כך את ההתנגשות בין ספלטורה לטוריסס לקייליסה. אנחנו לא כל כך אוהבים קייליסה, פחות בעניין של טוריסס, אנחנו היינו הולכים לספלטורה, אז הדיבור אם הם רלוונטיים, לא רלוונטיים, אין שם את מקס קבלרה, דרי גרין זה לא טוב. מה אתה אומר על ההופעה של ספלטורה עם דרי גרין? אז אני אומר כזה דבר, אני הייתי אומר, טוב, זה חרה ולא הייתי הולך, אבל אני ראיתי אותם עם דרי גרין, אז אני יודע שזה בן זונה, וכשראיתי אותם, קודם כל בברזיל... ראית את טוריסס? את טוריסס לא ראיתי. הם היו בארץ. אני פשוט, אני לא חושב שזה לא יהיה טוב, אני בטוח שהם מעולים, אני פשוט לא כל כך אוהב את הסגנון הזה אישית.
יכול להיות שזה פשוט ההופעה הכי טובה בעולם, אני לא אוהב את זה. אז תראו, במקרה הזה, אני הייתי אומר, אם מדברים בדיבור יותר כללי... כללי, אז אני לא יודע להגיד, אולי טוריסס יותר רלוונטי. טוריסס זה יכול להיות טוב, אם אתם באמת אוהבים אותם סביר נניח שראיתם אותם כבר בארץ, ולכן בכל מקרה, תראו את ספלטורה. למרות שזה לא עם מקס קבלרה, הם מנגנים שירים מהתקופה הטובה שלהם, ומנגנים אותם מעולה. אני ממש נהניתי, אני ממש נהניתי מספלטורה. למה לא להגיד את זה, כאילו, חוץ מזה שהוא חבר טוב של דרק גרין. ואנחנו עוברים להתנגשות הבאה. ההתנגשות הבאה. Iron Maiden versus Cataclysm versus Ropain versus Watain. טוב, אז כאן הגענו להתנגשות כנראה הכי גדולה, בכלל בפסטיבל. הגענו לשם מהר, אבל זה בעצם הדבר הבא. מי מריץ ארבע במות כאילו זה זבל של להקות האלה? קודם כל, הם מריצים בעיקרון שש במות, ששלוש מהם במקביל. Iron Maiden היא ההדליינר של היום הראשון, אז ל-Iron Maiden יש שעתיים שלמות. ובשעתיים האלה בעצם יש ארבע במות אחרות שפעילות. אז בשעה הראשונה שתי במות, בשעה השנייה שתי במות. זאת אומרת, אם אתה לא הולך ל-Iron Maiden, אתה יכול להספיק לראות שתי הופעות במקום אחר. כן, בהחלט. באותו זמן. או ללכת לבמה אחת, ואז לבמה אחרת, ולראות שתי הופעות בכל מקרה. אז מה שיוצא לנו זה שבזמן שיש לנו במיין סטייג' אחד את איירון מיידן במשך שעתיים, יש לנו את קטקליזם באלטר, שזה אחד הבמות הקטנות, בטמפל, אחד הבמות הקטנות האחרות, יש לנו את להקת הבלק וואטיין, בוורזון, אחד הבמות הקטנות האחרות, יש לנו את פרופיין, וגם יש לנו בוואלי את להקת גודפלש שלא כל כך מעניינת אותנו בכלל. אנחנו נתעסק בקטקליזם וואטיין, פרופיין ואיירון מיידן. קודם כל, לפני הכל, צריך להיות ברור שאין פה באמת דילמה גדולה. בבסיס של זה, למה? איירון מיידן בהופעה. איירון מיידן, ברור שהולכים לאיירון מיידן. הטובות ביותר והמושקעות ביותר בכל הזמנים, בטח בפסטיבל כזה, בטח במיין סטייג', אוקיי? זה א', אם מישהו לא ראה את איירון מיידן במופע, והוא גם אם הוא לא אוהב את איירון מיידן, לא לחשוב. הוא לא יסלח עצמו אחר כך, זה חבל. יש בובות, יש הפעלה, חבל, הילדים שמחו. אחרי זה, ליאור תמשיך, למה אם אני לא הולך לאיירון מיידן מסיבה שאני נכה, אני עיוור, יש לי סיבה נפשית, או כבר ראיתי את איירון מיידן? או לדוגמה, אנחנו ראינו את איירון מיידן כבר כמה פעמים, עכשיו, אני עדיין, זה אחד הדברים שאני עדיין לא מסוגל, אני לא סגור עליו. אני לא, כמו, להבדיל אלף הבדלות, כמו בשואה, אם לא היית שם, אתה לא יכול להבין את זה. חייבתי, אתה לא יודע לאן ללכת, כי יש את המקלחות ויש באמת מקלחת. בכל מקרה... לא, אמרו שנפסיק את הבדיחות שואה האלה כבר בתוכנים. זה לא מצחיק, השטויות. זה לא מצחיק. בקיצור, אז העניין זה שעד הנקודה שאני אגיע לשם ואני אצטרך לבחור בין איירון מיידן לוואטיין קטקליזם ופופיין, אני לא באמת יודע מה לעשות. וואטיין, אחד הלהקות בלק הכי אהובות עליי כרגע. קטקליזם הוציאו אלבום שהוא בעיניי מדהים, אלבום האחרון שלהם, וזה להקה מעולה שנהניתי מכל הופעה שראיתי שלהם. תספר עד הסוף, תספר שחברה שלך היא מכועה להקה הזאת, וחברה שלי מכועה להקה הזאת, כי עקעה אותם על הגוף, כל הבית שלך מלא דברים שקטקליזם, מצילה שהיא תפסה של הלהקה, נמצאת לך בבית, כל הדברים האלה הם חשובים, כי זה דברים אישיים, אלה הדברים שקובעים למה אתה הולך להופעה. ואז אני אומר, להיות עם חברה שלי, זה להקה שהיא הכי אוהבת, לראות את ההופעה של קטקליזם. או לעזוב את החברה שלך, ואיכת לאיירון מיידן. איכת לאיירון מיידן. קשה להחליט. לא יודע מה אני אעשה. בכל מקרה, וואטיין, בשיא ההצלחה שלהם, הוא פאקינג להקת בלק, שבאמת עושה בלק מלודי מדהים. בכל מקרה, יש המון מה לחפור על זה. אין לנו כאן תשובה ברורה בשבילכם. מה שאנחנו יכולים להגיד לכם, שלא ראיתם איירון מיידן, כנראה פרופיין יורד מהפרק. פרופיין יורדים, למרות שהם להקת ארדקור מצוין, שאנחנו נורא אוהבים. ארדקור מצוין, אבל זה עדיין ארדקור. זה עדיין ארדקור, בדיוק. אנחנו נעבור לשיר דווקא של וואטיין. אנחנו לא אומרים לכם שתבחרו דווקא את וואטיין. אבל אנחנו גם כן אומרים לכם. אנחנו נורא נהנים מוואטיין, ובואו תשמעו קצת בלק מטל נפלא. ותחשבו על זה. וואטיין, Legends of the Black Light.
Of snakes.
מטל מטל, אנחנו מדברים איתכם על פסטיבל ההלפסט ב-20, 21 ו-22 בקליזון שבית צרפת. אנחנו הולכים לשם ואנחנו מקווים שגם אתם השנה הולכים להלפסט. אני חושב יותר ישראלים מכל פסטיבל אחר אי פעם בהיסטוריה. מאות ישראלים הולכים להיות שם. אני לא יודע אם זה דבר אדיר או נורא והיום, אבל כך או כך זה הולך לקרות. אנחנו הולכים גם להיות שם ואנחנו מקווים שגם אתם, אנחנו מדברים איתכם על ההתנגשויות שבפסטיבל הזה, ואנחנו הגענו ליום הראשון לאחרי המיין איבנט עם איירון מיידן וההתנגשות הנוראית והקשה שלהם עם קטקליזם וואטן ופורפיין. אנחנו עוברים להתנגשות אחרת לחלוטין, להקת Death to All. מה זה DTA? Death to All. DTA בעצם היא להקת סוג של קאברים ללהקת Death. ובעצם חלק מהאנשים שהיו בדאט ובסיניק, מינוס צ'אק שולדינר זל, בעצם עושים שירים של דאט. זה הדבר הכי קרוב שתוכלו לראות היום ללהקת דאט. אם זה טוב או לא, שמעתי ביקורות רעות, שמעתי ביקורות טובות, בעיקר רעות. אבל זה משהו שאם אתם מאוד אוהבים דאט, אתם תרצו ללכת לבדוק את זה anyways. זה קורה באותו זמן שלהקה קטנה בשם Walls of Jericho, שחלק אולי אוהבים, ולהקה קטנה שנקראת סלייר! אז מה שקורה פה זה שבמקור הייתה אמורה להיות איזושהי בעצם התלבטות לגבי הדבר הזה, אבל כרגע אין לנו התלבטות, כי סלייר היו אמורים לנגן עם בעצם ספטיק פלאש, אנחנו נגיע לספטיק פלאש עוד שנייה, עשו שינוי בליינאפ, כרגע סלייר עם death to all, death to all זה לא באמת death, סלייר זה סלייר, אנחנו הולכים לפאקינג סלייר. ואנחנו ממשיכים הלאה, ב-12 בלילה ביום הראשון, התנגשות בין Electric Wizard, Enslaved וסבתון, אנחנו מתרכזים ב-Enslaved וסבתון, Electric Wizard מעולים, אבל לא ככה קאפופטי שלנו, Enslaved וסבתון, יש הרבה מה להגיד על זה, סבתון זה מעולם, בארץ, Enslaved זה מצוין, שתיהם היו בארץ, סבתון היו בחול פחות מה שהם היו בארץ, אז אולי שווה לראות הופעה שלהם בחול, כי פשוט נמצאים פה קומן, הם בטח גם יבואו השנה, ראיתי כבר שמגזין מטליסט שינה את הקאבר שלו לתמונה של יואקים, אני מניח שיש פה איזה רמיזה. אבל העניין הוא באמת הקטע של האם ליהנות מסבתון בחול זה כמו ליהנות מהם בארץ. אז אני חושב שלא, אני חושב שחד משמעית לא, אני חושב שהפולחן של סבתון זה דבר שהוא ספציפית בארץ הרבה יותר מגניב, כולם דגלי ישראל, קאונטרסטאק, בחול הם בכלל מנגנים את השיר הזה, בחול הם סתם להקה שמדברת על כל מיני מלחמות, ובארץ הם להקה שהכי אוהבת את ישראל והכי גברים בעולם, וזה שתי חוויות שונות לראות אותם עם מלא ישראלים, אולי הם באים מלא דגלי ישראל ורואים אותם בכל מקרה בחול. אבל אני אגיד לך מה, גם בתור מי שראה אותם גם בחול, וגם בתור מי שגם ההתחברות שלו לסבתון היא הרבה לפני כל הכזה שהם היו בארץ והיו מתגלים, זה פשוט כיף להיות בהופעה של סבתון. אתה באמת מאוד נהנה. נכון, נכון. יש פה, יש פה המון המון דברים להגיד גם לגבי מה הם מנגנים היום. הם קודם כל מנגנים מכל הדיסקוגרפיה שלהם, גם מהחדש, גם ובעיקר לעתים הקודמים. זאת אומרת, אין פה איזה טור שהוא רק של אלבום חדש, אם אתם לא אוהבים את החדש. אני פחות אוהב את האלבומים האחרונים שלהם. האחרון שלהם שבאמת אהבתי היה Coat of Arms. ואחר כך לפי הטים קצת ירדו. וגם סבתון בלי דזרט ברקע זה קצת לא אותו דבר. זה קצת מוזר. אבל מה? אבל ו-Enslaved לעומת זאת, מבחינת חומר, רוב הבלקרים כרגע מתאבדים כשאני אומר את זה, אבל האלבום האחרון שלהם הוא לדעתי האלבום הכי טוב שלהם. ריטיר, אלבום מעולה. לפני שאתה נרצח על המוקד, מה ההתנגשות האמיתית והבעייתית שבפנינו? ואנחנו עוברים להתנגשות האמיתית הגדולה הבאה, ההתנגשות בין ספטיק פלאש versus ריביו versus ורלטאק. אנחנו מדברים על התנגשות. במיין סטייג' יש לנו את טריוויום, דווקא באלתר, במה קטנה, ספטיק פלאש, ובמה קטנה עוד יותר, קוורלטאק. קוורלטאק, יש הרבה מה להגיד עליהם, אבל אנחנו נקצר, כי אנחנו בממש לוח זמנים צפוף, אנחנו רק ביום הראשון. קוורלטאק זה להקה מעולה שמשלבת את כל הסגנונות בערך של המוזיקה, מבלק, דרך פאנק, דרך אלוהים יודע מה, חצוצרות של פורטרט ומוות. זה מעולה, זה מעניין, זה מקורי, אבל אתה יודע כמה מעט אנשים הבינו מה זה חצוצרות של פורטרט הרגע שם? פורטרט, נו. איך הולך השיר הזה? איך היא הכל מבינה, טין, טין, טין. לא, אבל זה טין, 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 זה לא חצוצרות. אחי, הרגע ירדנו בדירוג המטל העולמי. כן, וגם לא היה חצוצרות. אוקיי, אז ספטיק פלאש נמצאים באלתר ובמיין סטייג'. טריוויום להקה מעולה, הלהקה הראשונה שאני וניב ראינו על במה בחול, בפסטיבל אי פעם, בגראס פופ 2006. התרשמנו מאוד, כיף, כיף חיים, מי שאוהב את הסגנון הזה, הם הכי טובים בסגנון, הם ממש, הם הלהקות המובילות בסגנון. עוד ראינו אותם אז בסיאם. נכון, ושהיה רק אסנדנסי, אלבום הכי טוב שלהם. לא יכולו לעשות שום דבר חוץ מהדברים הכי טובים שלהם. זה נכון, והיום החומר שלהם משולב, דברים מעולים, דברים טובים, דברים טובים פחות.
ובאלתר יש לנו את להקת ספטיק פלש, הלהקה שנתנה את השואו הכי טוב בארץ אולי אי פעם. אנחנו לא ראינו אותם עדיין בחול, אנחנו נורא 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 אוהבים אותם. ספטיק פלש הם כרגע בהתעוררות שנייה, ממש גל שני של הצלחה ללהקה הזאת ממה שהם עשו בשנות ה-90, ועכשיו הם חזרו עם השני אלבומים האחרונים שלהם, קומיוניון וכמובן The Great Mass, עם סימפוניה, עם בלגן, הם מוצאים אחר אלבום חדש. שהולך לצאת, וזה פשוט מושלמים, השור שלהם מושלם, ומה שאנחנו הולכים לעשות זה לוותר על לראות את קוורלטק שלא ראינו אף פעם. אני יכול להגיד לך. לא לראות את טריוויום הפעם שנייה, ולראות ספטיק פלש שוב. חד משמעית, אני יכול להגיד לך ברמה האישית, שסביר להניח שתשים את ספטיק פלש מול כל להקה ואני אראה אותם. אני מדבר איתך ברמה של מטאליקה גם. אני כנראה אראה את ספטיק פלש, כי אני אישית, זה עושה לי את זה. הלהקה הזאת עושה לי את זה. אלא אם יהיה איכות של פורטרט. חוץ מפורטרט, שאני כמובן אלך להופעה יחידנית שלהם ולא בפסטיבל. סנגריל, ספטיק פלש. סנגריל! We'll be right back.
מיוחד, רבותיי, שריפת קוצים שהתפשטה באזור הגליל המערבי, איכלה את גופו של ראש הממשלה ואת כל משפחתו. ראש הממשלה נמצא בירושלים ומצחקק עם רופאיו. אלייך, אילנית, עם תחזית מזג האוויר. אלייך, אילנית, עם תחזית מזג האוויר. אלייך, עם תחזית מזג האוויר, אילנית. תודה רבה לך, חיים. ואנחנו עכשיו עוברים למפה הסינופטית. גבירותיי ורבותיי, המפה היא סינופטית. אני חוזרת. ובמפה הסינופטית הזאת אנחנו יכולים לראות פה כל מיני משקעים ובעיות אקלימיות מאזור צרפת. בצרפת מתחולל פסטיבל, שאותו פסטיבל גורם לאותם קליז'ון באזור הקליז'ן. אם הבנתם, יש קליז'ן באזור קליז'ון. זה מין משחק מינים של אלוהים, נסתרות דרכי האל, אמן ואמן. עכשיו, באזור הזה של צרפת קליז'ון, אנחנו רואים התנגשות ענקים בין להקת דגובה לבין שיינינג. ענקים כאלה שרוב המדינה לא מכירה ולא שמעה עליהם מעולם. אבל אתה אמורה לדבר על התנגשויות בין משקעים. מדוע את מדברת על... אתה יודע איזה משקעים יש בין הלהקות האלה? הסולן של דגובה אמר על הסולן של שיינינג שהוא לא יודע לשיר, ואימא שלו בקביים. הוא אמר אימא שלך בגבס? אימא שלו באמת בקביים. ולכן זה לא ממש לעניין, ואני רוצה שאולי תספר למאזינים ברמה החדשותית משהו על להקת דגובה, שהם יבינו את הקליז'ן הזה. ובכן, מדובר בלהקת דגובה שהוציאה אלבומים מעולים בתחילת שנות ה-2000, הוציאה אלבומים קצת פחות טובים לאחר מכן. כיום הלהקה הצרפתית הזאת לא מדברת אל אף אחד, גם לא למאזיניה. אך, כדאי לנסות ולבדוק באתר setlist.fm ולראות... לא, אני חושבת שהיא מצחקקת קצת יותר מדי עם מאזיניה ולא עושה מוזיקה רצינית, ועל כן, כמו בתחילת הדרך. ניתן לראות באתר setlist.fm שהם מנגנים מכל קטלוגיהם ודיסקוגרפיותיהם, וניתן לשמוע באמת שירים מן האלבום הראשון, הוא המעולה שלהם. כמו כן, אלבום שממנו ננגן שיר בעוד מעט אבל שניות. אבל לא אמרת כלום על שיינינג. אך, יש... ששיינינג זה קשור מאוד למזג האוויר. יש לציין ששיינינג... שמש דרומית להקה, שיוצרת שיינינג. להקה מעולה ששרה בסוג של שוודית. הלהקה הזאת היא להקת בלק, מלודית מאוד מתוחכמת, עם קצת נגיעות אקספרימנטל שם ופה. אנחנו, אם היינו בוחרים לבחור בין השתיים, היינו רואים את שיינינג כיום, שכן ראינו את דגובה כבר בעבר. ולא אהפנו! אבל היות ושיינינג היא מאוד מוכרת ודגובה קצת פחות, אנחנו ניתן לכם טעימה מתוך שיר של דגובה מתוך האלבום הראשון, שיר שנקרא Soap Sick, שתבינו מה אתם מפסידים בזמן שאתם הולכים לראות איתנו את שיינינג. תודה רבה לך, חיים! ותודה לך. ותודה לך, אביבי. אילנית! אילנית, בן זונה. Why you've been paying, you should die. They want me to have star. So, it's
מטל, אנחנו מדברים אתכם על ההתנגשויות בפסטיבל ההלפסט. אנחנו ביום השני, ב-21 לחודש, ואנחנו ממשיכים הלאה. יש לנו עוד כל מיני להקות, סטטוס קוו, הייט בריד, ואז, בשעה 10:55, אסון. מגיע האסון הבא. האסון הבא הוא שוב בדמות הדליינר, שבאותו זמן שההדליינר שמים מלא להקות טובות. וגם מכל הסוגים. למה הם עושים את זה? וגם מכל הסוגים. זאת אומרת, לא משנה מה אתה אוהב, אתה הולך לסבול. בטוח הולך לסבול. אז מה שקורה זה שעל הבמה המרכזית, יש לנו את אירוסמית versus גורגרוס versus נייל versus פיליפ אנסלמו and אילגל וגם יש את להקת אגנסט מי שלא מעניין אותנו בשום אופן. אנחנו נתרכז בארבע להקות שדיברנו עליהן, אז בואו נתחיל מהמיין אקט על הבמה הראשית, אירוסמית. אירוסמית הופעה של שעתיים, הופעה שאנחנו ראינו כבר, גם שהם היו הדליינרים באיזשהו פסטיבל גראספופ, אני מאמין זה היה. זה מעולה, אם אתם אוהבים את זה, לא אוהבים את זה, אתם אוהבים רק מטל, אתם לא אוהבים רוק אנד רול, זה לייט מדי, זה לא, זה הופעה מעולה. גם אם אתם כיום בזים לכל I was crying when, זה לא משנה כל כך, כי יש להם היסטוריה כל כך ענפה בתוך התרבות הישראלית, גם אירוסמית, אין בן אדם שאין לו שירים שהוא לא, שאין לו שירים שהוא אוהב של אירוסמית, שהוא לא אוהב. יש אנשים כאלה, בעיקר בלקרים ששומעים את זה עכשיו, את התוכנית. אין לו שירים שהוא לא אוהב של אירוסמית. אוקיי. בכל מקרה, אבל אנחנו מאוד ממליצים, באמת, אם ברמת אתם ההופעה זה הדליינר ראוי. ראוי, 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 אמנם ראינו אותם לפני איזה 6 שנים, אבל אני בטוח שגם אז הם היו בני 200, אחר הם ל-206. היה להם כזה קטווק במה כזאת, שכנס לתוך הקהל, ומשהו מאוד מאוד יפה. בכל מקרה, אחלה הופעה, ומה שקורה זה שבשעה הראשונה שלהם, יש בבמה שנקראת טמפל, יש את להקת גורגורות, פאקינג בלק מטל מוות, ובוואלי, בבמה קטנה אחרת, יש את פיליפ אייץ' אנסלמו, סולן פנטרה לשעבר, שהוא מופיע עם להקתו The Illegals. שמן הסתם זה יהיה בכל מקרה אדיר, אבל אני אישית ראיתי דברים, זה לא פנטרה. אני ראיתי דברים ביוטיוב שהם אפילו עושה פנטרה, קאברים לפנטרה, וזה פשוט גרם לי להרגיש רע. אני ממש הייתי בקטע שאני לא רוצה לראות את זה, לראות את הבן אדם של פנטרה, שר שירים של פנטרה, לא טוב. אוקיי, זאת אומרת, הוא שר את, יש ביוטיוב את Domination ו-Hollow של פיליפ אנג'ל סלמו in The Illegals, וזה פשוט כאילו, זה ממש ביאס אותי. ממש בייסתי לראות את זה. אז אני אישית, זה אגדה, כן, פנטרה זאת אחת מהלהקות היחידות האלה שבאמת לעולם לא נראה. מי שלא הספיק לראות לפני שדמבג נרצח, אכל אותה. וכנראה שזהו, אסור, אתה יודע, זה כמו שמייקל ג'ורדון לחזור שחק, כאילו, הוא רס מה שהיה. ובמקביל לכל זה, בשעה השנייה של אירוסמית, זאת אומרת, ב-10:55 מתחיל בבמת האלטר, להקת נייל! שיש לה מלא מעריצים בישראל. מלא מעריצים בארץ, בעיקר כל מיני אנשים ממצרים ודרוזים. מה עשה לך כיסא? נייל, מה עשה לך כיסא? היה לנו שרת בבית ספר שקראו לו נייל, והוא אומר לניב תמיד, מה עשה לך כיסא? מה עשה לך כיסא? למה אתה זורק אותו? למה? מה עשה לך כיסא? נייל, להקה מאוד ברוטלית, אם אתם אוהבים את זה כבד וחזק, נייל הוא האחד. כל זה קורה ביחד עם אירוסמית. אנחנו היינו ממליצים על אירוסמית דווקא מכל אלו, אבל היות וראינו את אירוסמית, אנחנו הולכים לפאקינג גורגורות. פעם גורגורות. גורגורות, ואחר כך אולי באמת נייל, או שאולי נעשה גורגורות ואת השנה, את השעה השנייה של אירוסמית. בשנה הבאה נראה פיליפ אנסלמו and the Illegals. אנחנו נאזין לשיר של להקת גורגורות, Unchain My Heart. Unchain My Heart, baby. זה לא השיר הזה. אהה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 
סופרנני מיכל עושה את דרכה למשפחה שקראה לה לעזרה. שיש ילד מופרע בבית, לשים על הילד רצועה? חבל לבזבז על הילד אמצעים. יונתן, אמרתי, ארצה, אני מבקש לא להתווכח. תצא החוצה מפסת, תצא למפסת, יונתן. קרא למאלף, אני אקרא למאלף. פינה של סופרנני מיכל. שלום לכולם, הגעתם לסופרנני, והיום בסופרנני מיכל, חשוב לציין, אנחנו הולכים לדבר על ילד, ילד עם בעיות שהולך לפסטיבל הלפסט. ובכן, הילד סלי, איסית, מקרייסי, יונתן, קיבל כרטיס מאמא שלו ליום הולדת לפסטיבל הלפסט. כיצד ינצל הילד את אותו כרטיס? האם יעשה את ההחלטות הנכונות? האם הייתי הורה מספיק טוב כדי לחנך את הילד לעשות החלטה הנכונה? האם כשהוא הולך לאותו פסטיבל, ינהג כמו שנוהג בפארק עם זרים ופשוט ילך עם כל אחד? או כמו שחינכה אותו אמא, יחסוב. יחסוב ויקבל החלטה נבונה. ובכן, במקרה הזה, הילד מצאתי בתיקו, כי אני מחפשת, רשימה של הלהקות אליהם הולך. ביניהם בחירה מאוד קסה כביכול. קרקס, שבאותו זמן עולים על במה עם אבן סבנפולד בממה המרכזית. ובכן, ודאי ילדים בגיל הטף, נגיד גילאים שנה עד שלוש, יתחבטו בעניין. ובאמת יונתן, שמוחו הוא כגרבר, כן, רפק, ובאמת חסב ללכת לאבן סבנפולד לפי המסומן בדף, יקבל את עונסו, ילך לחדר ויסתגר, ומצידי, כבינימט אני לוקח את הכרטיס וטסה בעצמי לקרקס. אם הילד ילך, ואני אומרת לך מוטי, תקסיב לי טוב מוטי, אבא סל יונתן. מוטי, אם הילד הולך לאבן סבנפולד, להקה, שחובסי כובע מצחייה הפוכים, סל, לובסי מכנסיים שלושת רבעי ושיער פוני מסולסל לצד, סל, זל בשיער ללא קוצים, סל, מלא פירסינגים בכל מקום, כולל יחיים, גבות, סנטר ומקומות לא קסורים לשים מתכת. אם הילד ילך לדבר הזה, הוא מחוק. הילד לא נכנס יותר לבית הזה. זה לא מעניין אותי שהוא בן שבע. הילד היה צריך להבין שאמא שלא תנדה אותו על הדבר הזה. קרקס, להקה עם היסטוריה. להקה שחזרה עם אלבום אחד הטובים ביותר בשנת 2014. 2013. בסדר, טעיתי, כן? סתמו. וילד שחונך בבית להזין למוזיקה איכותית? נכון, אבן סבנפולד בתחומם עשו מעשה. הביאו סירים בתחומם סוב טובים. אבל לסוות אותם עם קרקס שבנו להקות כמו ארץ אנמי בבן עשר ועשו סירים כמו למשל ארטוורק, אחד הארטוורקים הטובים ביותר שאי פעם נכתבו. ובכן, ההחלטה ברורה. או שאתה לוקח את עצמך וטס להר קרקס, או שאתה לא חוזר לבית הזה, יונתן. אנחנו עכשיו נשמע סיר, זה להקת קרקס, זה נקרא The Graduating Dark Satanic Milf, ולא מילף, זו אני. נשמע את הסיר הזה, ועד סוף הסיר הזה, יונתן, ההחלטה בידיך, קרקס או מוות ברחוב כמו כן.
קריסטל מטל, הלפסט 2014-2021-2022 ביוני בצרפת, קליזון, אנחנו נהיה שם. אנחנו מגיעים ליום השלישי בהלפסט ואנחנו מתקרבים לסיום התוכנית, אז אנחנו נעשה את זה קצת מהר. יש לנו כל מיני להקות מעניינות ביום הזה, כמו אנלישט וקרובר ומיליון דברים אחרים, אבל הם לא מתנגשים כמעט עם כלום. ההתנגשויות מתחילות בשעה 5:50 כשיש לנו התנגשות בין חבר ורע שממקבר הימים ואח, חתי איקוויליבריום, המתופף של ויסרטר, שמתופף גם באיקוויליבריום, להקה סך הכל מעולה מהסגנון שלה, ממש כיף ומומלץ, אבל באותו זמן יש לנו את מקימי הטרש הקנדי, אניילייטור, שמופיעים במיין סטייג', הופעה במיין סטייג' של אניילייטור, להקת טרש מעולה, שחזרה עם אלבום לא רע בכלל, כשהוא דאבל אלבום, וה-CD2 שלו זה בעצם הקלטה מחודשת של כל הלעיתים, זאת אומרת שמנגנים את כל הלעיתים גם בהופעה הזאת, אנחנו הולכים לאניילייטור. אנחנו ממשיכים הלאה עם עוד התנגשויות. מה יש לנו? יש לנו את דארק אנג'ל, שבעצם מגדת היו אמורים להיות בשלב הזה, מול בלק דליה מרדר. אנחנו הולכים למגדת למרות שהם באים גם לארץ. מגדת גם למרות שדייב מוסטיין כבר באמת זקן וג'ינג'י וחזר בתשובה, ומה שלא תגידו עדיין זה פאקינג מגדת, ורק בשביל לשמוע את הולי וולס שווה... אבל אין מגדת, מה אתה מדליק אותם על זה? אני סתם אומר שיבואו להופעה בארץ. מגדת ביטלו, מי שלא הביא. למה? כי אח של דייב דלפסון, הבסיסט, נפטר. Death in the Family הם ביטלו, ומה שאמרו בהתחלה זה שדאת' אנג'ל ייקחו את הספוט שלהם, ומה שקרה בסוף זה שדארק אנג'ל, להקה אחרת לחלוטין, להקה טרש מטל, אולד סקול, מגיעה בעצם להלפסט, למשבצת הזאת. אז יש לנו דארק אנג'ל מול בלק דליה מרדר במקרה הזה, אני לא יודע מה אני אעשה, יכול שאני אלך לבלק דליה מרדר, יכול שאני אלך לדארק אנג'ל. לא יודע, דני אייצ'י הולך לבלק דליה מרדר, אז כנראה שאנחנו נלך לדארק אנג'ל. יכול להיות. למרות שדני אייצ'י גם אוהב דארק אנג'ל, אז אני לא יודע מה הוא יעשה. האמת שנראה לי... הוא אמר לי שהוא הולך, הוא אמר לי אישית, לכן אני חושב הולך לדארק אנג'ל. כן, אתה אומר. בכל מקרה, ההתנגשות הבאה היא התנגשות שאנחנו קצת יושבים עליה, וההתנגשות היא... בהמוס! versus פרייק! יש לנו את להקת בהמוס, להקה שנמצאת כרגע בעוד בעצם פריצה, נוספת, אחרי שהם בעצם כבשו את הארץ בעיקר ועוד מקומות בעולם, להקה מפולין של שלושה אנשים שעושים המון המון רעש, להקה באמת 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 מרשימה בכבדות שלה, אבל הם מגיעים לארץ גם, ואז אולי זה בעצם שיקול למי שיכול לראות אותם בארץ, לבחור לראות את ורייד, שהיא להקה underrated שעושה בלק מטל מאוד מאוד מעניין. אני מאוד ממליץ על החומר של ורייד, אם זה הוורייד או בהמות, אני חושב שהייתי בוחר בברייד כי בהמות באים לארץ. אם בהמות לא היו באים לארץ, אני הייתי הולך לבהמות, כי האלבום החדש שלהם, The Satanist, הוא ממש מרשים. ואני, זה להקה שאף פעם לא תפסה אותי עד עכשיו. זאת אומרת, היו לה יציאות תמיד בכל אלבום, שניים, שלושה שירים, אבל גם דמי גוד, אלבומים שאנשים ממש תופסים מהם, אני אף פעם לא באמת ישבתי, שמעתי זה מתחילה עד הסוף, ואמרתי, איזה כיף לי. אבל האלבום החדש שלהם דווקא יש בו יציאות שממש, ממש, ממש אהבתי. אז אנחנו נאזין לשיר מתוך החדש של בהמות, מתוך The Satanist. בהמות באים לכאן לארץ באוגוסט. בכל מקרה אנחנו נשמע את A Chant for Azkaton 2000. זה איזשהו בעצם שיר. Azkaton 2000 זה לא חומר דלקה? את חומר בהמרה כזה? Azkaton 2000? יש מצב. בכל מקרה זה בונוס טרק ב-Japanese Edition, ואנחנו נשמע את A Chant for Azkaton 2000.
טוב, אז בהתנגשות הזאת יש גם כמה פרמטרים שצריכים להתחשב בהם. אחד זה שאנחנו לא כך אוהבים פאנק ומיספיץ, וזה דבר שאנשים אחרים יכולים פשוט לעונן עליו ולמות מכיף. אז אנחנו לא נלך למיספיץ. אנחנו מתלבטים בין פארדייז לוסט לסאונדגארדן. מה יש להתחשב? קודם כל סאונדגארדן במיין סטייג', פארדייז לוסט באוהל, סאונדגארדן לקחו. סאונדגארדן נמצאים כרגע במצב שהם בעצם התאחדו והם חזרו משום מקום, וזה מאוד מעניין. פארדייז לוסט מופיעים כבר איזה 20 שנה, כשחוץ מזה שהם עשו טור לדרקוניאן טיימס לאניברסרי, ההופעות שלהם היו די משמימות ועלובות, והסטי שלהם כרגע הוא די מאפן. יש להם איזה שיר מגותיק, שיר מזה, לא יודע. בקיצור, פארדייז זה להקה שממש, זה או שההופעה שלהם היא מעולה, או שהופעה שלהם היא ממש ממש מבאסת. סיכון לא מבוקר. קרה לנו גם מזה וגם מזה. אנחנו היינו לוקחים את סאונדגארדן, אבל היות וסאונדגארדן באים לארץ, אולי אתם תעדיפו לראות אותם כאן. אנחנו כבר בתאריך שסאונדגארדן פה כבר נמצאים עדיין בחול, ואנחנו לא נוכל לראות אותם בארץ, אנחנו נלך לראות את סאונדגארדן במיין סטייג'. אנחנו ממשיכים הלאה ומגיעים לקראת הסוף. יש לנו את אמפרור שלא מתנגש עם שום דבר מעניין מבחינתנו, ואז יש את ההתנגשות, אחת הגדולות ביותר במיין איבנט, בהדליינר, יש התנגשות עם עוד להקה ממש מגניבה, אפילו שתיים, וזה הולך כך. בלק סבאת versus סוילוורק versus 1349. אביבה מארחת את דוקטור גלבוע צבי. סלום, סלום רב לכולם, מדברת אביבה, ואיתי למרבה הפתעתכם מתראיין קבוע אצלי בתוכנית, כמעט תמיד נמצא בתוכנית, האמת היא גם ישן פה על סקסנה, על הרצפה בתוכנית, דוקטור גלבוע צבי. שלום לך דוקטור גלבוע צבי. שלום לך אביבה. דוקטור גלבוע צבי, אנחנו רוצים להסתמס ביכולתך המתמטית והיכולתך בעצם לחשב בצורה מדויקת נתונים מעתיד, כפי שהבנתי. אנחנו רוצים לחשב בעצם את את ההופעה הטובה ביותר לצפות בה בפסטיבל האלפס מבין מספר להקות. הלהקה הראשונה היא בלק סבאת, הלהקה השנייה היא סויל וורק, והלהקה השלישית היא 1349. אוקיי? עכשיו, 1349 זה מספר בפני עצמו. האם אתה חושב שזה נותן להם יתרון ברמה המתמטית? תראי,
הדרך לחשב לאיזה להקה כדאי ללכת, 1349 לסוילוורק או לבלק סבת, היא פשוטה מאוד, אביבה. בסך הכל כרגע מה שעושים זה דבר כזה. האלפסט הוא בחודש? סף. יוני, שש, יפה. כמה אצבעות יש ביד? חמש. ועוד יד אחת? עשר. לא, אבל רק אצבע אחת. מה היד השנייה? סס? כן, שש. יפה. אוקיי. את כבר רואה משהו שהוא... אם אני עושה סס עם האצבעות, זה עושה סס, כן. כן. עכשיו, באצבעות של הרגליים שלך, אביבה, תסתכלי אצבעות, כמה אצבעות את רואה ברגל אחת? אני עם נעליים. בוא נגיד שהיית בלי נעליים. יש ברגל אחת חמש אצבעות. אוקיי, וברגל השנייה, אם את לא סופרת ארבע? יש אצבע אחת. כמה זה ביחד? סס. ובכן, שימי לב, שש, שש, שש. יצא לך כאן. במקריות. ובכן, זה לא סתם במקריות, זה בגלל שוונוס, כרגע, האלה וגם הכוכבים, נמצאת בחצר של מזל סרטן. בחצר! ועל כן, מה שקורה זה מזל סרטן, סרטן, צ'אק שולדינר, נהרג, מה שקרה, שדאט מופיעים, DTA, Death to All, הרבה הרבה התנגשויות, כל ההתנגשויות האלה, ביחד עם האסטרולוגיה והאסטרונומיה והכוכבים. אם לוקחים את בלק סבת, מכפילים אותו בסולוורק ומחלקים את זה ב-1349, יוצא שצריך ללכת להופעה של בלק סבת, כי אוזי וטוני יומי הולכים למות. הם לקראת המוות שלהם. ועל כן לא יהיה... אתה יודע שבבירור שהם הולכים למות. בבירור, על פי כל מדע, בן אדם שצרח סמים במשך 75 שנה, ועוד 75 שנה של חיים ללא סמים, הוא כנראה הולך למות. וכרגע טוני יומי, שידוע שהוא באמת חולה, וזה לא כל כך מצחיק, מצבו לא טוב, וכמובן אוזי אוסבורן באיזשהו שלב יהרג על ידי הסמים שלקח. זאת אומרת, ממה שאתה אומר, אני מבינה שאתם באמת אומרים, מעבר לזה שבלק סבאס הם הוותיקים ביותר, המוכרים ביותר, עם מספר הלהיטים הגדול ביותר מבין הלהקות האלה. ושהם מופיעים במיינסטייג. ושהם מופיעים במיינסטייג. ושהם מוציאו אלבום מעולה. שהם גם הלהקה המובילה את כל הפסטיבל הזה, בעצם המיין אקט של כל הפסטיבל הזה. מעבר לזה, אתה אומר לנו, אם לא תראו את המכתב, זה כמו לא לבוא לבקר את סבתא יום לפני. באופן מתמטי. באופן מתמטי. על פי הכוכבים. לכן, גבירותיי ורבותיי, סוילוורק להקה מדהימה, באמת. אני אוהבת להגיד סוילוורק, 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 באמת, ואולי בקרוב נשמיע אותם בתוכנית גם, כי באמת מגיע להם הכבוד. 1349 זה לא להקה, זה מספר, זה כבר סיכמנו. ובלק סבאס, להקה שחובה לראות, ומי שלא מכיר אותה מספיק, חובה להתוודע, ומי שמכיר אותה מספיק, חובה לתת להם כבוד אחרון לפני שקוברים את אוזי באדמה. בלק סבת עם הסיר Children of the Grave. Children of the Grave. תודה שהייתם איתנו במטל מטל 106.2 FM הרדיו הבינתחומי, וגם תמיד www.kes.co.il/מטל מטל. אפשר למצוא פרקים מלאים של מטל מטל גם ביוטיוב. האזינו לנו תמיד. בלק סבת, Children of the Grave. זה הולך הם בעצמם Children of the Grave, הם קבורים. רגע, יש עוד התנגשות אחת שלא דיברנו עליה, אייסטרף ואופס, שזה אחרי, אבל למה לא דיברנו על זה? כי אייסטרף הודיעו, סטו בלוק, הסולן בדף פייסבוק הרשמי שלו, שהם ביטלו את כל הטור, אלפסט עדיין לא הודיעו על זה, כנראה שאין הופעה. בלק סבת, צ'ירדון אוף דה גרייב, נשמע את זה כרגע.